כאן אנחנו הולכים לצלול לאחת השאלות הכי עמוקות, הכי מטרידות, שאנשים שואלים את עצמם מאז ומתמיד. וננסה להבין אותה דרך שתי נקודות מבט פילוסופיות מרתקות. וזאת, כמובן, שאלת השאלות, נכון? למה יש סבל? למה דברים רעים קורים? זאת שאלה שאין כמעט אדם שלא יתמודד איתה מתישהו. אז בואו נראה איך שני הוגים גדולים ניגשו לדבר הזה, כל אחד מכיוון אחר לגמרי. אוקיי, אז נתחיל עם הראשון, רבי יהודה הלוי, או בקיצור, ריהל. התפיסה שלו היא בעצם מה שנקרא מבט על. הוא מנסה להסתכל על התמונה הגדולה ולמצוא בסדר וצדק אלוהי. ונקודת הפתיחה שלו היא פשוט להסתכל החוצה, על הטבע. הוא אומר, תראו, אם מסתכלים על העולם סביבנו, על החיות, על המערכת האקולוגית, רואים שם תכנון פשוט מושלם. לטורף יש את מה שהוא צריך כדי לצוד, ולנטרף יש את מה שהוא צריך כדי לברוח. הכל, ככה הוא טוען, נראה מחושב ומדויק להפליא. יפה, ופה מגיע המהלך המרכזי שלו. ריאל לוקח את אותו היגיון מהטבע ומכיל אותו על העולם האנושי. הוא אומר ככה, אם בטבע יש צדק וחוכמה, אז זה לא יכול להיות שבחיים שלנו הכל מקרי. חייבת להיות מטרה גם לסבל שלנו. אולי, הוא מציע, זו כפרה. אולי זה תיקון לנשמה. והמחשבה הזאת שיש סיבה, היא שמאפשרת לקבל את הקושי, מתוך אמונה שיש לזה משמעות ושיגיע על זה שכר. ומכאן, כמובן, צומח הביטוי המפורסם שכל כך מזוהה עם הגישה הזאת, גם זו לטובה. ברגע שמאמצים את נקודת המבט הזאת, את האמונה הזאת, אז אפילו הצרות הכי גדולות הופכות למשהו שאפשר לשאת. אפשר למצוא בזה נחמה, אפילו סוג של שמחה, כי מבינים שהסבל הוא לא סתמי, אלא הוא חלק מתהליך של תיקון. טוב, ועכשיו אנחנו עושים סיבוב של 180 מעלות. מריאל לרמב"ם. הרמב"ם בא מכיוון אחר לחלוטין. הוא לא מחפש הצדקה לסבל, הוא טוען שמלכתחילה אנחנו שואלים את השאלה הלא נכונה. והרעיון המרכזי שלו הוא מושג שהוא קורא לו השקפה מוטעית. מה זאת אומרת? זאת הנטייה הטבעית שלנו, בני האדם, לחשוב שאנחנו מרכז היקום, שאנחנו הדבר הכי חשוב, וכל מה שקורה בעולם צריך להימדד ביחס אלינו, לטובתנו או לרעתנו. הרמב"ם מסביר שזאת בדיוק הסיבה שאנחנו נוטים לחשוב שיש יותר רע מטוב. למה? כי אנחנו מסתכלים רק על מה שקורה לנו, רק על האסונות שלנו, על הצרות שלנו. אנחנו שוכחים שאנחנו חלק קטנטן ממשהו עצום שנקרא הבריאה, וכשאנחנו שמים את עצמנו במרכז, כל דבר קטן שלא מסתדר לנו נראה פתאום כמו טרגדיה קוסמית. וההשוואה הזאת מראה את זה מצוין. מצד אחד, ההשקפה השגויה, האגוצנטרית, אנחנו במרכז, וכל סבל הוא אסון נורא, רוע מוחלט, ומצד שני, התפיסה הנכונה לפי הרמב"ם, האנושות היא רק חלק קטן, כמעט אפסי, מכלל הבריאה. וברגע שמבינים את זה, הסבל שלנו מקבל פרופורציה אחרת לגמרי. הוא הופך להיות יחסי. אוקיי, אז ראינו את שתי הגישות. עכשיו בואו נעמיד אותן אחת מול השנייה ונראה מה בדיוק ההבדלים המהותיים ביניהן. הטבלה הזאת באמת מסכמת את זה יפה. נתחיל עם מקור הבעיה. אצל ריהל הבעיה היא רוחנית, חוסר אמונה בתוכנית הגדולה. אצל הרמב"ם הבעיה היא אינטלקטואלית, פרספקטיבה שגויה. ומה הפתרון? ריהל מציע פתרון אמוני, לחזק את האמונה. הרמב"ם מציע פתרון שכלי, לשנות את נקודת המבט. וכמובן גם התוצאה שונה לגמרי. אצל ריהל התוצאה היא נחמה, שמחה, כפרה. אצל הרמב"ם התוצאה היא פרופורציה, והתמודדות יותר רציונלית וקלה עם המציאות. אז בסופו של דבר מה אנחנו רואים? שלמרות שהם באים מכיוונים הפוכים לגמרי, שני ההוגים האלה נותנים לנו כלים. כלים למצוא איזושהי פרספקטיבה, איזשהו עוגן, גם שהכי קשה. וזו אולי הנקודה החשובה ביותר. שניהם, כל אחד בדרכו, מציעים לנו למסגר מחדש את החוויה של הסבל. ריהל מציע את נתיב האמונה, להאמין שיש תוכנית גדולה וצודקת, גם אם אנחנו לא מבינים אותה, והרמב"ם מנגד מציע את נתיב הענווה האינטלקטואלית, להבין שאנחנו לא מרכז העולם ולקבל את מקומנו האמיתי ביקום. ועם השאלה הזאת נסיים. איך כל הרעיונות האלה מלפני מאות שנים יכולים לתת לנו פרספקטיבה היום, בין אם זה דרך האמונה של ריהל או דרך ההיגיון והפרופורציה של הרמב"ם, איך הכלים האלה יכולים לעזור לנו כאן ועכשיו, להתמודד עם האתגרים שלנו? זו שאלה ששווה להמשיך לחשוב עליה.